שלום לכולם, אנחנו עדיין בנושא תורים. דיברנו הרבה על תורים חיוביים, דנו בבדיקת התכנסות של תורים כאלה מבחינה טכנית, פתרנו שאלות תיאורטיות בנושא זה, ועכשיו הגיע הזמן לעבור לתורים שלאו דווקא חיוביים. והנה הנושא, כמו שרשמתי, בדיקת התכנסות של תורים כלליים שאינם חיוביים. יותר מדויק, מדובר בתורים שמחליפים סימן, שאיברי הטור מחליפים סימן אינסוף פעמים. למה אינסוף? כי אם זה מספר סופי של החלפות סימן, אז אם מקום מסוים טור כבר שומר על סימן, ובתורים כאלה, כמו שאמרתי, אנחנו דנו כבר הרבה. אז אני מאוד מקווה שההתחלה, תחילת הסיפור הזה, מאוד מזכירה לכם את החומר המקביל בנושא אינטגרלים. כשאנחנו התחלנו לדבר על בדיקת התכנסות של אינטגרלים שמתחת אינטגרל פונקציה שלאו דווקא חיובית, אז התחלנו באותו סגנון. אז לכן קודם כל נחזור ממש בקצרה למה שאנחנו מכירים משם. דברים ראשונים זה התכנסות בהחלט והתכנסות בתנאי. והתכנסות בתנאי, משפט 10-6 והגדרות 10-7, 10-8. אני לא מזכיר את התוכן של משפט, אני לא מזכיר מה בדיוק יש בהגדרות. כל זה, גם הגדרות, גם מוטיבציה להגדרות האלה, גם הסתייגות מסוימת שהייתה שם בקשר לשימוש נכון במילים התכנסות בהחלט, התכנסות בתנאי. כל זה בדיוק כמו בנושא של אינטגרלים. אתם מוזמנים לחזור לסרט האחרון בנושא אינטגרלים ולראות את זה שם. אני רק רוצה לסכם מה שסיכמנו גם שם. אז יש לי טור, אני רוצה לבדוק התכנסות שלו. קודם כל יכול להיות שהוא חיובי לפחות במקום מסוים, אז זה הנושא הקודם שלנו. ואם לא, אם יש לו אינסוף החלפות סימן, אז דבר ראשון, בואו נשים שם ערך מוחלט, ננסה לבדוק התכנסות עם ערך מוחלט, בכלים של תורים חיוביים כמובן. אם הצלחנו, יופי, תור מתכנס בהחלט. ואם לא, או שאין לנו דרך לבדוק התכנסות של תור עם ערך מוחלט, אנחנו צריכים כלים חדשים. אני מקווה שזוכרים שבנושא אינטגרלים היה לנו כלי אחד בדיוק, מבחן דיריכלה. פה אנחנו נלמד 2.5 כלים. אתם תראו בהמשך מאיפה בא המספר המוזר הזה של כלים. אבל לפני שנעבור לכלים האלה, עוד דבר אחד. אמרתי, קודם כל נבדוק התכנסות של טור עם ערכים מוחלטים, טור של ערכים מוחלטים. אם בדקנו אותו והוא מתבדר, אז צריך להמשיך. כן, אבל לא תמיד. אם בדקנו אותו בעזרת מבחן השוואה או מבחן אינטגרלי נגיד, אז אכן צריכים להמשיך ולהבין האם טור בלי ערכים מוחלטים מתכנס, כלומר אולי יש פה עדיין התכנסות בתנאי. אבל אם בדקנו אותו בעזרת מבחן קושי או מבחן דלמבר, שימו לב מה כתוב במשפטים האלה, 16-17 בספר, אם תנאי מתקיים, אז טור של ערכים מוחלטים מתכנס. אבל אם תנאי לא מתקיים, אז טור לא של ערכים מוחלטים, טור עצמו מתבדר, וסיימנו את הבדיקה שלנו. וזה טבעי, כי אתם זוכרים, במקרה של התבדרות, מבחנים האלה בודקים בעצם שתנאי הכרחי לא מתקיים. אז אם הוא לא מתקיים לטור של ערכים מוחלטים, הוא לא מתקיים גם לטור עצמו. אז שימו לב לזה. אם התחלתם מבדיקת התכנסות בהחלט, השתמשתם בקושי או דלמבר, וקיבלתם תשובה לא, אין התכנסות, אז אין התכנסות של טור עצמו, ולא רק של טור ערכים מוחלטים. זהו, ועכשיו כלים לבדיקת התכנסות של טורים שהם לא חייבים, לא חייבים, סליחה. נתחיל ממבחן שלא היה משהו מקביל בנושא אינטגרלים, וזה מבחן לייבניץ. מבחן לייבניץ, מדובר במשפט 10-20 בספר. תבדקו, אני מאוד מבקש, תפתחו את הספר, תראו את המבחן בספר. אני רוצה להגיד כמה מילים על המבנה שלו.
שימו לב, התנאים של המבחן. יש שלושה תנאים. התנאי הראשון, הטור חייב להיות בצורה מאוד ספציפית, אגב, תוספת אחת קטנה ומאוד ברורה לניסוח של המבחן. אני אכתוב זה בסגריים. לא רק לטורים בספר, הוא מנוסח לטור מינוס אחת בחזקת n ועוד אחת an, כאשר an מספר חיובי. וגם לטורים באופן טבעי, מינוס אחת בחזקת n, an, ברור מאוד, ברור מאוד, טור אחד מתקבל מטור השני על ידי כפל במינוס אחת, בטח זה לא משפיע על התכנסות. לא צריך להסביר כל פעם מחדש, שאם יש לכם טור מינוס אחת בחזקת n כפול an, אז לא צריך להכפיל אותו במינוס אחת, אפשר לכתוב לפי מבחן לייבניץ ולהמשיך. אז שוב, תנאים של המבחן. הדבר הראשון, טור חייב להיות לא סתם לא שומר על סימן, אלא סימן מתחלף באופן מאוד מאוד סדיר, פעם פלוס, פעם מינוס. טור שהוא חיובי לסירוגין, כלומר פעם חיובי, פעם שלילי. אז לטורים כאלה, בלי שום קשר לשאר התנאים, אפילו קוראים טור לייבניץ. פשוט טור שיש לו פעם פלוס, פעם מינוס באיברים. תנאי שני בניסוח של משפט, איבר כללי שואף לאפס, זה תנאי הכרחי, בלי תנאי זה אין התכנסות טור. תנאי שלישי, AN סדרה מונוטונית, הוא מספיק, הוא לא הכרחי. אם שאר התנאים מתקיימים, אבל AN לא מונוטונית, שואפת לאפס, חיובית ולא מונוטונית, אז יכול להיות שטור מתכנס, יכול להיות שטור מתבדר, אין לנו תשובה. ועכשיו המסקנות. מסקנה ראשונה, מסקנה איכותית, התכנסות טורים, הכל ברור פה. מסקנה 2 ומסקנה 3, לא נדבר עליהם עכשיו, אבל זה מסקנות מאוד חשובות. לא רק יודעים שטור מתכנס, אלא גם יודעים איך בערך הוא מתכנס, איפה נמצא סכום הטור, מה השארית, שאם חישבנו כמה איברים, מה השארית אם חישבנו כמה איברים ראשונים. זה מאוד חשוב, נדבר על זה בהמשך. אגב, מבחן לייבניץ הוא בכלל מאוד חשוב, כי אתם יכולים להרגיש את זה מנושא פיתוח טיילור. אתם זוכרים מה היו פיתוחים לסינוס, לקוסינוס, ללן, לאקספוננט של מינוס x. תבדקו, כל הפיתוחים האלה מביאים לטורים שהם טורי לייבניץ. טור שהוא איברים שלו פעם חיובים, פעם שלילים, ולכן בטח הוא מאוד יישומי את המבחן הזה. עכשיו, מה שרציתי להגיד, בדרך כלל בטח לא מדברים פה על הדברים האלה, אבל פה נראה לי, במקרה הזה נראה לי שזה חשוב. שימו לב להוכחת המשפט, לא הוכחה מהספר, אלא משהו מקביל להוכחה בספר. על מה מדובר בסך הכל? אז אני רוצה פשוט לצייר את המצב. נגיד יש לי S1, סכום חלקי, אני מצייר סכומים חלקיים, שזה A1. איפה S2? איפה שהוא פה, כי S2 זה A1 מינוס A2. איפה S3? איפה שהוא פה. אני כבר לא רושם את הביטוי. זה A1 מינוס, בסדר, בוא נרשום. A1 מינוס A2 פלוס A3. סימן מתחלף. S4, ברור, פה. וכך הלאה. כל פעם אנחנו עושים צעד בכיוון ההפוך. מ-1 ל-2, מ-2 ל-3. משלוש לארבע, כל פעם בכיוון ההפוך, כי זה טבע של טור לייבניץ, מינוס אחד בחזקת n כפול an, כל פעם הצעד שלנו הוא קטן יותר, קצר יותר מהצעד הקודם, כי סדרה יורדת, ובסופו של דבר אנחנו נגיע למשהו, כי אורך הצעדים הוא שואף לאפס, אז נתקדם ונקבל איזושהי נקודה שהיא גבול של סדרת הסכומים החלקיים, ומיד נקבל כל שלוש מסקנות של המשפט. מה בעצם ציירנו פה? מה זה מזכיר? כמובן, הלמה של קנטור. גם בספר מוכיחים את המשפט הזה בעזרת הלמה, אבל למען האמת זה לא הוכחה בעזרת הלמה, זה פשוט ניסוח אחר ללמה של קנטור. שימו לב לזה. אוקיי, זהו. העניין שלנו זה לפתור דוגמאות. דוגמאות למבחן לייבניץ הן דווקא דוגמאות פשוטות, תמיד. למה? כי קל מאוד לזהות שהטור הוא טור לייבניץ, צורה מאוד בולטת, מינוס אחת בחזקת n כפול משהו חיובי, וקל מאוד לבדוק תנאים. אז בואו נבדוק התכנסות
התכנסות בהחלט, נו. א', בואו נדבר טור מינוס אחת בחזקת n סינוס n. כמו שאמרתי, אי אפשר לא לזהות שזה טור לייבניץ. זיהיתי, לפני שאני משתמש במבחן, תתחילו תמיד במקרה של טורי לייבניץ, מדיקת התכנסות בהחלט. למה? כי הוא מתכנס בהחלט, חבל לבזבז זמן ולבדוק התכנסות שלו לפי לייבניץ. אגב, אם עשיתם את זה ככה במבחן ואין לכם זמן לשנות, בטח חבל לעשות הכל מחדש. בדקתם התכנסות בעזרת לייבניץ, אחר כך בדקתם התכנסות בהחלט, התברר שכן יש התכנסות בהחלט. תוסיפו שורה. אחרי שסיימתי, הבנתי שהיה אפשר לא לבדוק התכנסות בעזרת לייבניץ, כי התכנסות בהחלט גוררת התכנסות. אוקיי, במקרה הזה, מה נקבל? בואו נרשום את זה ככה. אם אני שם פה ערך מוחלט, מינוס אחת בחזקת n סינוס n, סליחה, כמובן לא סינוס n, מה אני כותב פה? סינוס אחת חלקי n. אז אני מקבל סינוס אחת חלקי n. אין טעם להסביר שזה חיובי, בסדר, 1 חלקי n זה תמיד בין 0 ל-1, סינוס חיובי שם. איך לבדוק התכנסות של טור זה? חזרה קצרה לנושא בדיקת התכנסות של טורים חיוביים, כמובן סינוס של כמות קטנה מתנהג בדיוק כמו הכמות הזו, כלומר, סינוס 1 חלקי n לחלק ב-1 חלקי n זה שואף ל-1, בשלב זה של קורס אפשר כבר לא להסביר שזה שימוש משפט 18 וגבול של פונקציה, בסדר, יודעים את זה. ולכן לפי מבחן ההשוואה, אני אכתוב רק מספר שלו, לפי 10-15, מבחן ההשוואה 10-15, הטור סינוס 1 חלקי n מתבדר, כלומר, הטור הנתון לא מתכנס בהחלט. אוקיי, וזה טור לייבניץ. מה צריך לבדוק? תנאים. מה הם תנאים? כמו שאמרתי, תבדקו שוב בספר. AN חיובי, סדרה שואפת ל-0, סדרה יורדת. בדיקת התנאים היא פשוטה, לא רק במקרה הזה, אלא בכלל. אז כמובן, AN סינוס 1 חלקי N גדול מ-0 לכל N גדול שווה 1, לא צריך להסביר, בואו נכתוב רק שזה תנאי מספר 1. מה עוד? סדרה שואפת ל-0, בואו נכתוב טיפ-טיפה יותר מפורט, אבל היה אפשר גם לקצר פה בהסברים. זה סינוס של גבול, וזה 0. למה? כי יש לנו משפט על מעבר לגבול בפונקציות רצפות. משפט 7-17. מעבר בגבול כאשר בביטוי יש פונקציה רצפה. מעבר לגבול. זה 2. עכשיו לגבי מונוטוניות. אני מאוד ממליץ. אל תחפשו פה הרפתקאות. דרך הכי פשוטה להסביר מונוטוניות זה לא להתחיל להסביר 1 חלקי n יורדת, סינוס עולה בקטע וכך הלאה. אלא פשוט לגזור, כמובן, לא לגזור סדרה, לגזור פונקציה. סינוס 1 חלקי x נגזרת. זה מינוס 1 חלקי x בריבוע. קוסינוס 1 חלקי x, וזה כמובן שלילי לכל x גדול שווה 1, כלומר סינוס 1 חלקי x יורדת, ולכן גם
AN יורדת. AN, היה כדאי לכתוב, אולי אני אכתוב את זה, סליחה. AN סינוס 1 חלקי N, שיהיה ברור מה הקשר בין סדרה לפונקציה. יורדת. תנאי מספר 3. מה שנשאר זה רק לרשום מ-1, 3. מ-1, 2, 3. לפי מבחן לייבניץ, 10, 20. הטור, הנתון, מתכנס. אני מזכיר, רק עכשיו בדקנו. סליחה, זה היה כבר פה. הוא לא מתכנס בהחלט. הוא כן מתכנס. מסקנה ברורה. מסקנה. הטור מתכנס בתנאי. כמו שאמרתי, עבודה פשוטה. נעשה עוד תרגיל, גם שם אתם תראו, למרות שמבחינה טכנית הוא אולי קשה יותר, אבל עבודה זה אותה עבודה. אז הטור הוא מינוס 1 בחזקת n ועוד 1, לן בשלישית n, חלקי שורש n, n מגיד 1 עד אינסוף. אגב, אתם שמתם לב, בתרגיל הקודם היה מינוס 1 בחזקת n, הנה, פה. בתרגיל זה מינוס 1 בחזקת n פלוס 1, לא משנה, גם שם טור לייבניץ. טור לייבניץ, ברור, קודם כל התכנסות בהחלט. אז בואו נכתוב. נסמן, כדי לא לכתוב את זה שוב ושוב. AN זה LAN בשלישית N חלקי שורש N. אז מינוס 1 בחזקת N ועוד 1 AN בערך מוחלט. זה כמובן פשוט LAN בשלישית N חלקי שורש N, והדרך הפשוטה ביותר להסביר למה זה מתבדר, שוב, טור חיובי, השוואה פשוטה מאוד. לאחת חלקי שורש n, לא תמיד, כי האיבר הראשון הוא במונה, לן בשלישית של 1 זה 0, גם האיבר השני, לן של 2 זה עדיין קטן מ-1, אז נגיד, עבור n גדול שווה 3, מספיק לנו. אז מבחן השוואה מתקיים ממקום מסוים. ולכן, תנאי של מבחן מתקיים. לפי מבחן השוואה 10-14, מבחן ההשוואה בגרסה של אי שוויון, ובואו נקצר, לא נרשום טור של לן שלישית n חלקי שורש n מתבדר, ולכן נרשום פשוט הטור הנתון לא מתכנס בהחלט. יפה. בדיקה של תנאים של מבחן לייבניץ. AN, שזה LAN בשלישית N חלקי שורש N, זה כמובן E שלילי לכל N, זה תנאי מיידי. עכשיו שאיפות לאפס, גם כמעט מיידי, גבול של AN כאשר N שואפת לאינסוף. טוב, הדרך הכי פשוטה להסביר זה משפט 7-18. פשוט לעבור מ-n ל-x. נקבל פה lan בחזקה 3x חלקי שורש x, כאשר x שואף לאינסוף, והגבול הוא 0. מקסימום שתכתבו פה לופיטל. אפשר להוסיף 3 פעמים, בסדר. אני מאוד מקווה שאתם זוכרים איך עובד לופיטל. במקרה הזה, מי שלא זוכר, פשוט תבדקו. אוקיי, זה 2. לגבי התנאי השלישי, יש לגזור את הפונקציה, ושוב, לא לחפש פה את הדרכים אתגריות. להסביר למה השבר הזה, לן בשלישית n חלקי שורש n, הוא יורד. מונה עולה,
מכנה עולה, אז דרך הכי פשוטה לגזור. אז בואו נסמן f של x לן בשלישית x חלקי שורש x. אז באופן סטנדרטי מחשים את הנגזרת, ריבוע של מכנה, נגזרת של מונה 3 לן בריבוע x חלקי x כפול שורש x מינוס נגזרת של מכנה כפול המונה. טוב, מכנה משותף, 2x שורש x, מה יהיה פה? 6 לן בריבוע x, סליחה, זה לא 6, זה לן בריבוע x פשוט, אין פה שום 6, ואז פה 6 מינוס לן x. תבדקו. וזה אכן שלילי, מתי? לכל x גדול מ-e בחזקת 6. מספר אולי גדול, אני אפילו לא רוצה לדעת מהו, אבל ממקום מסוים זה שלילי. כלומר, f יורדת בקטע e בחזקת 6 אינסוף, ולכן גם an, שזה בדיוק f של n, שוב, an זה לן בשלישית n חלקי שורש n, בבקשה, הנה, ו-f של x כמו שסימנו. אז an יורדת החל מ-n גדול מ-e בחזקת 6. בסדר. זה תנאי מספר 3. 1, אני מזכיר, סדרה לא שלילית, 2, סדרה שואפת ל-0, 3, מונוטונית מהמקום המסוים. אז מ-1, 2, 3, לפי מבחן לייבניץ, לפי 10, 20. הטור, מינוס 1 בחזקת n ועוד 1 an, בואו נרשום זה ככה, כאשר n גדול מ-e בחזקת 6 ועד אינסוף. מתכנס, מותר לרשום בצורה כזו, תנאים של מבחן לייבניץ מתקיימים מהמקום המסוים, מהמקום הזה טור מתכנס, וכמובן לא צריך להסביר, דיברנו על זה מכאן, שגם הטור הנתון, מינוס 1 בחזקת n ועוד 1 an מ-1 עד אינסוף, מתכנס. מתכנס, בדקנו קודם שהוא לא מתכנס בהחלט, מסקנה, גם כאן, הטור מתכנס בתנאי. יופי. שוב אני חוזר לשתי דוגמאות הראשונות. בודקים בטכניקה הסטנדרטית של בדיקת טורים חיוביים, בדיקת התכנסות טורים חיוביים, שטור לא מתכנס בהחלט, גם שם זו הייתה מבחן השוואה, זה היה מבחן השוואה. בודקים תנאים 1, 2, 3 של לייבניץ, מסיקים מסקנה שהטור מתכנס בתנאי. בסדר, לא תמיד כמובן נקבל טור שהוא מתכנס בתנאי, כאשר הוא טור לייבניץ. הנה למשל, הטור שלנו עכשיו מינוס 1 בחזקת n, ופה שבר 2n ועוד 100 חלקי 3n ועוד 1, כל זה בחזקת n מאחר עד אינסוף. טוב, כמובן זה טור לייבניץ, אבל קודם כל בדיקת התכנסות בהחלט. אגב, אם שכחתם, אז אתם צריכים לעשות פה עבודה מאוד רצינית כדי להגיע להתכנסות בעזרת לייבניץ, כי להוכיח שביטוי זה שואף לאפס מתחת לטור. זה פשוט, אבל להוכיח שביטוי שבר בסוגריים בחזקת n מונוטוני, זה כבר דורש עבודה. אז כמובן, קודם כל, כדי להימנע מעבודה מיותרת, התכנסות בהחלט. אז בואו נסמן כל זה ב-an. עכשיו זה הכל ולא רק ביטוי חוץ מ-1 בחזקה. אז
בעזרת מה בודקים פה התכנסות בהחלט? צורה די בולטת, אם נשים ערך מוחלט נקבל ביטוי בחזקת n, כמובן מבחן קושי זה הכלי המתאים ביותר, kn, שזה שורש n של an בערך מוחלט, נותן 2n ועוד 100 חלקי 3n ועוד 1, זה כמובן שואף לשני שליש, וזה קטן מ-1, ולכן לפי מבחן קושי בצורה גבולית, 10-16 שתי כוכביות, הטור הנתון מתכנס בהחלט. לא לשכוח להתחיל מבדיקת התכנסות בהחלט, אתם רואים עד כמה זה קצר פה, ועד כמה זה היה לא קצר אם היינו מתחילים מבדיקת התכנסות בעזרת מבחן לייבניץ. בסדר, עוד אופציה, טור כזה, אופציה של עבודה בצורה אחרת. מינוס 1 בחזקת n, 1 חלקי שורש מסדר n בריבוע של n, מעריך של שורש זה n בריבוע, מתחת לשורש זה n, מאחר עד אינסוף. טור לייבניץ, כמובן, אבל לפני שאנחנו מתחילים, אתם זוכרים, כלל מספר 0, לפני הכל, אולי ביטוי בכלל לא שואף ל-0, ופה זה אכן כך. שורש n בסדר n בריבוע זה בעצם שורש n של n, וכל זה בחזקה 1 חלקי n. וזה שואף ל-1 בחזקת 0, שזה 1. אני מזכיר, כללים מחישוב גבול של סדרה, an בחזקת bn, טוב, אין לי פה מקום, בכל זאת אני רוצה לכתוב את זה. אז an בחזקת bn שואפת ל-a בחזקת b. זה מה שאנחנו עושים פה. ולכן הטור מתבדר. אני מאוד רוצה להיות חסכוני, אבל זה לא עובד. בואו נעבור לדף הבא. מה רשמתי שם, ולכן הטור מתבדר לפי התנאי ההכרחי, לפי משפט 10-5, איבר כללי של טור לא שואף לאפס. כמו ששמתם לב, כמובן לא צריך להסביר שאם בלי מינוס 1 בחזקת n זה לא שואף לאפס, אז גם עם מינוס 1 בחזקת n זה לא ישאף לאפס. בסדר, עד כאן. בכל זאת אנחנו כבר מתקדמים עם החומר, הדברים הפשוטים כאלה, אפשר לא להסביר. אוקיי, והסעיף האחרון פה. הטור, n מ-1 עד אינסוף, מינוס 1 בחזקת n כפול n פלוס 1 חלקי 2, n ועוד 1 חלקי n בחזקת n בריבוע כפול 1 בחזקת 1 חלקי 2 בחזקת n ועוד 1. גם פה כמובן, קודם כל בדיקת התכנסות, בהחלט, שוב, צורה של טור, זה משהו כמו ביטוי בחזקה, מאוד רצוי להשתמש בקושי, kn, זה שורש n של an בערך מוחלט, תראו זה. פשוט מאוד פה, n ועוד 1 בחזקת n, חלקי n, סליחה, בחזקת n, כפול 1 חלקי 2 כפול שורש מסדר n של 2, זה מה שיהיה אם אני אחשב שורש n מ-2 בחזקת n ועוד 1. טוב, הגורם הראשון שואף ל-e, שורש n של 2 שואף ל-1, ולכן ביטוי כולו שואף ל-e חלקי 2, וזה גדול מ-1. ולכן, לפי מבחן קושי, 10-16, שתי כוכביות, הטור לא מתכנס בהחלט, ולכן נשאר לבדוק אם הוא מתכנס, נכון? לא. הטור עצמו לא מתכנס. שוב, אני חוזר למה שהסברתי בתחילת הנושא הזה. לא רק שטור לא מתכנס, טור של ערכים מוחלטים, סליחה, במקרה שעשינו בדיקה בעזרת קושי עוד אלמבר וקיבלנו התבדרות, זה התבדרות של הטור המקורי. הטור הנתון מתבדר,
ועוד משהו. האם זה טור לייבניץ בכלל? כאילו, כן, מינוס 1 בחזקה כפול משהו חיובי, אבל לא מינוס 1 בכל חזקה מתאים לנו, אלא רק בחזקה שאחראית על החלפת סימן בכל צעד. פעם פלוס, פעם מינוס. פה תבדקו, זה פעמיים פלוס, פעמיים מינוס. זה לא טור לייבניץ. טוב, בעזרת הכנסת סוגריים אפשר לבנות ממנו טור לייבניץ, לטפל בזה, אחר כך להסביר למה מותר להוריד סוגריים, אבל בטח כל זה מיותר, כי אנחנו כבר בדקנו התבדרות. בכל זאת, נכתוב פה, כמו שאמרתי, הטור הנתון אינו טור לייבניץ. טוב, זה היה שימוש במבחן לייבניץ, כמו שאמרתי, שימוש מאוד פשוט. גם קל לזהות, גם קל לבדוק. לא לשכוח להתחיל מבדיקת התכנסות בהחלט. לא לשכוח, כמובן, לבדוק אם זה הולך בקלות. אולי איבר כללי פשוט לא שואף לאפס. הכל די סטנדרטי. ועוד זוג של מבחנים. מבחנים של אבל ושל דירכלה. מדובר במשפטים ו-23 בספר. עכשיו, מבחן דירכלה זה מבחן שאתם מכירים מאינטגרלים, אותו ניסוח, מאוד דומה, תראו עכשיו. מבחן אבל הוא קיים לאינטגרלים, רק שאנחנו לא למדנו אותו, אז פה נלמד. אז על מה מדובר? על שני מצבים אפשריים. המצב הראשון, יש לי טור חסום AN, ויש לי סדרה BN ששואפת לאפס, אני מזכיר את הסימן הזה, מונוטונית שואפת לאפס, יורדת ושואפת לאפס. המצב השני, טור AN מתכנס, וסדרה BN מונוטונית וחסומה. גם במקרה זה, גם במקרה השני, ידוע לי שהטור ANBN מתכנס. פעם ראשונה מדובר במבחן דירכלה. בניסוח השני מדובר במבחן אבל. זהו, אז שימו לב, בואו נשווה קודם את המבחנים אחד מול השני. ברור שיש פה תנאי ל-AN, תנאי ל-BN, ותנאי ל-AN הוא יותר חזק באבל, התכנסות במקום חסימות, מה שמתכנס חסום כמובן, אבל בתמורה מקבלים תנאי יותר חלש לסדרה, ובדיוק באותה מידה יותר חלש. חסימות במקום התכנסות, כי ברור. שאם סדרה מונוטונית שואפת לאפס היא חסומה, ואם סדרה מונוטונית וחסומה היא שואפת למשהו, סדרה מונוטונית חסומה, משפט 7.22, אבל לאו דווקא לאפס. זה השוואה בין המשפטים. עכשיו שימו לב בבקשה, המשפטים האלה לא מיועדים לבדיקת התבדרות. אי אפשר לבדוק בעזרתם התבדרות, רק התכנסות. אם תנאים מתקיימים יש התכנסות, אם לא, אז מבחנים לא עובדים. עוד משהו, באף מקום לא כתוב פה שמדובר בתורים שלא שומרים על סימן, אבל אני מאוד מבקש, אל תשתמשו במבחנים האלה לתורים חיוביים. לא שזה אסור לעשות, מותר, אבל זה, הייתי אומר, חוסר תרבות מתמטית. אם יש טור חיובי מצורה AN כפול BN, תמיד יש משהו יותר פשוט מדירכלה ואבל כדי לבדוק אותו. אז שימו לב לזה. אוקיי, ועוד משהו, הערה פשוטה. מבחן לייבניץ המוכר שרק עכשיו עבדנו איתו הוא פשוט מקרה פרטי של מבחן דירכלה. למה? בוא ניקח AN מינוס 1 בחזקת N או N פלוס 1, לא משנה איך לרשום את זה.
ואז נקבל טור AN חסום, BN שואפת ל-0, מונוטונית עולה, מונוטונית, סליחה, יורדת וחיובית כמובן, מה ששואף ל-0 ויורד זה חיובי, ולכן קיבלנו את המבחן, קיבלנו מבחן לייבניץ, מבחן לייבניץ. לכן אמרתי שיש לנו 2.5 מבחנים, כי מבחן לייבניץ הוא בעצם לא עצמאי, הוא מקרה פרטי של דרכלה, אבל הוא כל כך חשוב שלומדים אותו בנפרד, אפילו מתחילים ללמוד את הנושא ממנו. טוב, לגבי השימושים במשפטים האלה, סליחה, אני רק אבדוק, אולי שכחתי להגיד משהו. לא. לגבי דרכלה, אנחנו אפילו לא נעשה דוגמאות. למה? כי זה בול כמו במקרה של אינטגרלים. אני ארשום את זה ככה, כמו הערה כזו. אני לא רוצה לכתוב את זה באדום. נו, אמרתי, אני לא רוצה לכתוב את זה באדום. שימוש במבחן דרכלה עבור טורים בצורה AN סינוס N אלפא או AN קוסינוס N אלפא זהה לחלוטין לשימוש באותו מבחן לאינטגרלים. שימו לב, זה תופס גם בדיקת התכנסות, גם בדיקה אם יש צורך שאין התכנסות בהחלט. אתם זוכרים את הטריק הזה של דרכלה, ערך מוחלט. סינוס או קוסינוס בערך מוחלט גדול שווה מסינוס קוסינוס בריבוע וכך הלאה. מוזמנים לחזור לסרט אחרון בנושא אינטגרלים כדי לראות איך זה עובד. אין שום צורך לעשות עוד תרגיל כי זה בדיוק אותה עבודה עם תוספת אחת קטנה, תוספת, הערה. אתם זוכרים, חלק מהעבודה שם זה חסימות. לחסימות של סינוס n אלפא, כתבתי זה פעם ראשונה בלי סוגריים, לא נורא, קוסינוס n אלפא. במקרה של אינטגרלים היה מדובר בקדומה של סינוס קוסינוס, שזה מאוד פשוט ולא צריך להסביר. פה זה כבר משהו יותר בעייתי יכול להיות, זה חישוב של סכום טור סופי. מצד אחד זה יותר קשה, אפשר להגיד מיד שזה חסום, מצד שני לא צריך לעשות את זה כי עשו זה בשבילכם בספר. אז לחסימות של טורים האלה יש לצטט שאלה 33א. זהו, זה כל ההבדל. כמובן, אם אתם זוכרים, במקרה של אינטגרלים, אם זה היה לא היה סינוס n אלפא, אלא סינוס נגיד n בריבוע, סינוס של פונקציה של, שם זה היה לא nx, סינוס של פונקציה של x, אז עשינו הצבה וקיבלנו משהו כמו f של x סינוס x. פה אין הצוות. באינטגרלים יש כלל הצווה, יש החלפת משתנה אינטגרציה, פה אין דבר כזה, אל תעשו את זה. כמובן, אתם יכולים לבדוק שנגיד סינוס של n בריבוע הוא בכלל, למשל, טור מתבדר, כי עבר כלל לא שואף ל-0. אז תיזהרו. וכמובן, לא לעבור לאינטגרל בעזרת מבחן האינטגרלי. מבחן האינטגרלי בוודאי לא עובד פה, כי פונקציה בטוח לא מונוטונית. אוקיי. אז זה עם דרכלה, עם אבל. מבחן אבל הוא מאוד שימושי במתמטיקה, אבל אנחנו נסתפק בשימושים מאוד צנועים שלו. אני ארשום את זה ככה. שימושים במבחן אבל. טוב, תרגיל ראשון וגם אחרון בנושא זה. לא, אני אעשה זה בלי סעיפים, 1 ו-2 וככה. בואו נבדוק התכנסות והתכנסות בהחלט של טור מינוס 1 בחזקת n ארק טנגנס n חלקי שורש n. טור לייבניץ סטנדרטי, מה
למה אנחנו צריכים עוד משהו? טוב, נתחיל. טור לייבניץ סטנדרטי, אכן, קודם כל בדיקת התכנסות, בהחלט. אז ערך מוחלט של מינוס 1 בחזקת n, ארקטנגנס n חלקי שורש n. טוב, אני לא מסביר פה הרבה, ארקטנגנס פונקציה עולה, ארקטנגנס n גדול שווה מארקטנגנס 1. טנגנס 1 חלקי שורש n, רק טנגנס x עולה. טוב, בוא נכתוב שזה פאי חלקי 4 כפול 1 חלקי שורש n, בלי הסברים מיותרים, ולכן לפי מבחן השוואה 10-14 הטור הנתון לא מתכנס בהחלט. בסדר, פה אין לי מה להגיד, בדיקה סטנדרטית. היה אפשר בטח להשתמש גם ב-10-15, זה לא משנה. אוקיי. התכנסות, גם כאילו סטנדרטי. ארקטנגנס n חלקי שורש n חיובי, לא קשה להוכיח, קל מאוד להוכיח שהוא שואף לאפס, מונוטוניות. בסדר, זה פחות או יותר ברמה של התרגיל הזה. תרגיל ב' נגזור. אפשר, אין שום בעיה. אבל אני לא רוצה לגזור, אחר כך להסביר את זה, מעבר מפונקציה לסדרה. אני רואה פה משהו יותר פשוט. מה זה? שימו לב. הטור מינוס 1 בחזקת n שורש n הוא כמובן טור לייבניץ פשוט מאוד. מתכנס לפי 10-20, ופה אין מה להסביר. מקסימום שאני אכתוב 1 חלקי שורש n מונוטונית שואפת לאפס. על זה דיברנו. ביטויים מסוג 1 חלקי n בחזקת אלפא לא דורשים הסבר. כדי לציין, מספיק לציין שזה שואף לאפס ומונוטוני כמובן. מצד אחד, מצד שני. ארקטנגנס x פונקציה עולה וחסומה, לא צריך להסביר, אחת מפונקציות בסיסיות, לומדים באינפי אחת, ולכן גם ארקטנגנס n, סדרה עולה וחסומה, כי זה פשוט ערכים של אותה פונקציה בנקודות n, בוא נרשום רק מסקנה, כל התנאים של מבחן אבל מתקיימים, מכאן שהטור מתכנס, ומסקנה סופית אולי, הטור מתכנס בתנאי. הנה, השתמשנו במבחן אבל, שוב אני חוזר, היה אפשר גם לא להשתמש, אבל כשהסתכלנו לטור זה, ראינו שיותר נוח לרשום אותו כמכפלה של שני טורים, אחד הוא לייבניץ פשוט מאוד, שני, זה סדרה, לא מכפלה של שני טורים, שני ביטויים, הביטוי השני זה סדרה ששואפת לאפס, ומונוטונית בצורה מיידית. עוד משהו, פה נבדוק רק את ההתכנסות, לא נטפל בהתכנסות בהחלט, אני אגיד כמה מילים על זה, והטור זה סינוס n כפול שבר n ועוד 1 בחזקת n חלקי n בחזקת n ועוד 1. ברור, טור דרכלה. אז למה לא לעבוד כמו בדרכלה הסטנדרטי? בדרכלה, אם אתם זוכרים, לא מתחילים בדיקת התכנסות בהחלט. קודם בודקים את הביטוי שמתקבל אם נזרוק סינוס קוסינוס. קל לראות שהשבר הזה הוא מתנהג כמו 1 חלקי n, מתבדר, ולכן אני חוזר ממש בקצרה לעקרונות מנושא אינטגרלים. פה זה אותו דבר. ולכן צריך קודם לבדוק שכל התנאים של דרכלה מתקיימים, ואחר כך לבדוק שאין התכנסות בהחלט. בסדר.
אבל לבדוק תנאים של דרך לפה, או לבדוק מונוטוניות של שבר זה נגיד, זה לא עבודה כל כך נחמדה. אפילו בכלל לא ברור, יכול להיות שהוא לא מונוטוני. אז בואו נחשוב גם פה על חלוקה של ביטוי הנתון לשני ביטויים, שאחד הוא מאותו סוג, כלומר דרכלה, כמו הנתון, אבל פשוט, והשני זה משהו שבוודאות מונוטוני וחסום. איך? תחשבו דקה, אני כבר אכתוב את התוצאה של מחשבות כאלה. אז קודם כל, טור סינוס n חלקי n, ניקח אחד מ-n'ים מהמכנה, מתכנס לפי מבחן דרכלה, אני אפילו מתבייש לרשום פה הסבר, גם בספר עושים את התרגיל הזה, כמובן, 1 חלקי n שואפת ל-0 מונוטונית. מה נשאר? סדרה. n ועוד 1 חלקי n בחזקת n. היא ידוע לנו ששואפת ל-e, וגם מונוטונית, בואו נכתוב שזה נובע מיחידה 2, שם בודקים מונוטוניות של סדרה לפני שבודקים שהיא מתכנסת אפילו. אוקיי, אפשר לא לכתוב שהיא חסומה, שואפת לגבול, כמובן חסומה. ואז אותה מסקנה. כל התנאים של מבחן אבל מתקיימים. ולכן הטור מתכנס. כמובן זה הרבה יותר קצר מעבודה עם טור המקורי בעזרת דרכלה באופן הסטנדרטי. כלומר, לא לחלק לשני ביטויים פה. אגב, אם הייתי צריך לכתוב, להוכיח שהוא לא מתכנס בהחלט, אני חוזר מילה מילה למה שאנחנו עשינו במקרה של בדיקה בעזרת מבחן דרכלה, כלומר ערך מוחלט, גדול שווה סינוס בריבוע n כפול שבר וכך הלאה. שינוי יחיד, אם אתם זוכרים, יש שם מקום כזה שרושמים הטור המקורי, סליחה, הטור המתקבל, קוסינוס זווית כפולה כפול ביטוי, מתכנס לפי מבחן דרכלה כמו הטור המקורי. מוזמנים לחזור לנושא אינטגרלים לכתוב, לבדוק איך כתבנו את זה שם. מקבלים הפרש של שני ביטויים, על שני כותבים שהוא מביא לאינטגרל שם, פה זה יהיה טור מתכנס, ו... משתמשים בכך שראשון מביא לאינטגרל ופה טור מתבדר. אז באותו מקום שרושמים מתכנס לפי מבחן דרכלה כמו הטור המקורי, פה רושמים מתכנס לפי מבחן אבל כמו הטור המקורי. זה כל ההבדל. טוב, זה היו דוגמאות לאבל, אתם שמתם לב, כמו שאמרתי, בקורס שלנו משתמשים באבל או בתרגילים שתיאורטיים זה יכול להיות שפשוט מיועד לאבל, רואים שתנאים שם מתקיימים. ואם זה משהו חישובי, זה בדרך כלל ביטוי. או מסוג לייבניץ או מסוג דרכלה, שבעזרת אבל אפשר לטפל בו בדרך פשוטה יותר. כלומר, לחלק לשניים, אחד מהם כמו הסוג המקורי, אבל פשוט יותר, לייבניץ או דרכלה, והשני נותן ביטוי חסום ומונוטוני. טוב, מה נשאר לנו? יש עוד כמה תרגילים שאני רוצה לעשות, אין לי כותרת כללית לתרגילים האלה, פשוט עוד בדיקות של טורים שלא שומרים על סימן. אז אני ארשום... כותרת מוזרה כזו, עוד שלושה תרגילים. אין לי כותרת אחרת. אז הראשון, תרגיל מאוד סטנדרטי בנושא בדיקת התכנסות של טור. תראו, יש לבדוק התכנסות והתכנסות בהחלט של ביטוי ענקי כזה, n מאחר עד אינסוף, קוסינוס n כפול ln של 1 ועוד 1 חלקי n בריבוע, זה ריבוע כזה, סליחה. ועוד קוסינוס פאי n כפול טנגנס של 1 חלקי שורש n בריבוע ועוד 1. טור מפלצתי כזה, אוהבים טורים כאלה בממנים, בבחינות, למה?
כי בשירה אחת אפשר לבדוק הרבה דברים בו זמנית. כמובן, אל תנסו לעשות פה תערובת. יש שני ביטויים, בכל אחד נטפל בנפרד. לא תמיד זה יעבוד. נגיד, מחובר אחד נותן טור מתכנס, שני נותן טור מתבדר, ברור. שניים נותנים טור מתכנס, ברור. שניים נותנים טור מתבדר, לא ברור. אז כמובן אתם לא תקבלו דוגמאות כאלה. או שניים נותנים טור שמתכנס בתנאי, אז טור התוצאה מתכנס, אך לך תבדוק בתנאי בהחלט. לא תקבלו דברים כאלה. מה שאתם מקבלים אפשר לפתור בדרך כזו. אז בואו נסמן מיד ב-AN, BN, שני טורים שיש לי פה. אחד, קוסינוס N כפול LAN. שני, קוסינוס פאי N כפול טנגנס. וכמובן, כדאי לפשט את הביטוי הזה. איך? במקום קוסינוס פאי N לרשום מינוס אחת בחזקת N. אנחנו יודעים מה זה קוסינוס פאי N. פה זה לא רק כדאי, זה הכרחי. אני אגיד למה אחר כך. אוקיי, וכמו תמיד בדברים כאלה, אנחנו יכולים לסיים את העבודה בעצם בעל פה. מה אני יודע על AN? טור דירכלה, בסדר, אבל קודם כל בודקים מה קורה אם זה דירכלה בלי קוסינוס. LAN של 1 ועוד X מתנהג כמו X כאשר X שואף ל-0, זה אתם זוכרים. לכן ביטוי הזה, LAN של 1 ועוד 1 חלקי N בריבוע מתנהג כמו 1 חלקי N בריבוע, טור מתכנס. לכן גם עם קוסינוס, אם נשים ערך מוחלט, זה יהיה טור מתכנס. AN מתכנס בהחלט, כבר יודעים, נרשום את זה כמובן, אבל כבר יודעים, BN. זה טור לייבניץ. כנראה לא יהיה קשה לבדוק שטנגנס זה שואף ל-0 ומונוטוני. ולגבי התכנסות בהחלט, שוב, טנגנס של ביטוי קטן מתנהג כמו הביטוי הזה, טנגנס x כמו x, אז לכן ביטוי כולו מתנהג כמו 1 חלקי שורש n בריבוע ועוד 1, ולא צריך לחשוב הרבה כדי להבין ש1 חלקי שורש n בריבוע ועוד 1 מתנהג כמו 1 חלקי n, מתבדר. לכן טור מתכנס לפי לייבניץ, אך לא בהחלט, ויש אפילו תוצאה סופית. 1 מתכנס בהחלט, 1 מתכנס בתנאי, סכום מתכנס בתנאי. זהו, סיימנו, נשאר רק לרשום כל זה. אז בואו נכתוב ש-AN קטן שווה מ-LAN 1 ועוד 1 חלקי N בריבוע, שקטן שווה מ-1 חלקי N בריבוע. ההסבר אפשר לא לכתוב, כמה פעמים כבר כתבנו את זה, אבל בכל זאת, LAN 1 ועוד X קטן שווה X כאשר X לא שלילי. חיובי כתבתי פה. 1 חלקי N בריבוע טור מתכנס, בואו נרשום כמו מסקנה, ולכן טור של AN בערך מוחלט מתכנס לפי מבחן ההשוואה 10-14, מסקנה מספר 1. אוקיי, הטור השני. כמו שאמרתי, אנחנו כבר יודעים מה צריך לעשות. יש להשוות אותו למה, שוב אני חוזר, ביטוי מתנהג כמו, עם ערך מוחלט, כמו ביטוי מתחת לטנגנס, ביטוי מתחת לטנגנס מתנהג כמו 1 חלקי N. אז נשווה אותו ל-1 חלקי N. בואו אפילו נרשום אותו בצורה נחמדה. יש לי טנגנס של 1 חלקי שורש n בריבוע ועוד 1, נחלק ב-1 חלקי שורש n בריבוע ועוד 1, ונעשה פה צדק. מה יש לי? n במונה, שורש של n בריבוע ועוד 1, אין לי היום מזל עם כתיבה, שורש של n בריבוע ועוד 1, זה שואף ל-1 מספיק לרשום שזה 7.18 עבור xn, כמובן הביטוי הענקי הזה, לא שהוא ענקי אבל הביטוי. שהוא שואף ל-0. סליחה על הציורים האלה, אבל בסדר, אפשר להסביר את זה ככה.
הביטוי הזה כמובן שואף לאחת, לכן ביטוי כולו שואף לאחת, ולכן לפי מבחן השוואה, אבל עכשיו בצורה עגולית, טור BN מתבדר. כלומר, טור BN לא מתכנס בהחלט. לגבי התכנסות של טור, יש לבדוק תנאים של דיריכלה. אני ארשום את זה ככה. טנגנס 1 חלקי שורש n בריבוע ועוד 1. מצד אחד זה חיובי, מצד שני זה שואף ל-0. זה מאוד דומה לתרגיל הראשון בדיריכלה שעשינו, בלייבניץ שעשינו. יש לבדוק שתנאים של לייבניץ כמובן. משתמשים פה במשפט 7-17. מה עוד? מונוטוניות. תבדקו את זה לבד. אני ארשום רק טנגנס 1 חלקי n בריבוע ועוד 1. הסדרה הזו יורדת. אתם זוכרים את הסימן הזה? יש לעשות מה שכתוב פה. יש לבדוק בעזרת גזירה של פונקציה f של x, שזה 1 חלקי שורש x בריבוע ועוד 1. זה לא קשה, תעשו זה כמעט בעל פה. ולכן, לפי מבחן לייבניץ, טור BN מתכנס. הנה, זה המסקנות שקיבלנו, אני מזכיר, 3 ו-2-1 בפעם שעבר, בעמוד הקודם. טור AN בערך מוחלט מתכנס, טור BN בערך מוחלט מתבדר, בלי ערך מוחלט מתכנס. לפני ששכחנו, למה היה צריך לעשות את המעבר הזה, מינוס 1 בחזקת N במקום קוסינוס, תבדקו. אם אתם מוכיחים שטור לא מתכנס בהחלט בדרך סטנדרטית של דיריכלה, אחרי שהיינו עוברים לקוסינוס של זווית כפולה, היינו מקבלים קוסינוס 2 פאי n, והמקרה הזה, קוסינוס 2 פאי n כפול סדרה, זה כבר לא מבחן דיריכלה. בדרישה של מבחן דיריכלה כתוב בדרישות שזווית צריכה להיות לא כפולה של 2 פאי. אז זהו, נשאר רק להסביר, טור BN מתכנס, רשמתי את זה, נשאר רק להסביר איך מ-1, 2, 3 נובע מה שאנחנו צריכים. קודם כל, מ-1, 3, מסיק שהטור הנתון AN ועוד BN מתכנס למבחן 10-9, ואז תסבירו את זה בבקשה, אל תכתבו פשוט אחד מתכנס בהחלט, שני בתנאי, ולכן סכום מתכנס בתנאי. תסבירו, אם נניח שהוא מתכנס בהחלט, אגב, לפני שנמשיך, אם באמת שני טורים היו מתכנסים בהחלט, גם AN גם BN, אז גם לא לכתוב סכום של מתכנסים בהחלט מתכנס בהחלט, איפה זה כתוב? תכתבו פשוט שוויון המשולש, ערך מוחלט של AN ועוד BN, קטן שווה מערך מוחלט של AN ועוד ערך מוחלט של BN. זה במקרה של שניים מתכנסים בהחלט. אחד מתכנס בהחלט, אחד בתנאי, תראו, אם נניח שהוא מתכנס בהחלט, נקבל AN בערך מוחלט קטן שווה, או קודם אפילו שווה, ל-AN ועוד BN פחות BN קטן שווה, יש עיון המשולש, AN ועוד BN ועוד BN, ולכן לפי הנחה שלנו, ומסקנה 2, בבקשה, טור BN מתכנס, AN מתבדר, סליחה, טעות שלי, הסתבכתי עם האותיות, אז פה אני צריך BN, BN, AN ועוד BN פחות AN, ופה AN, BN ועוד AN. אז לפי הנחה שלנו ו-1,
לפי הנחה שלנו, טור AN ועוד BN בערך מוחלט מתכנס, לפי אחת, טור AN בערך מוחלט מתכנס, ולכן נסיק מ-10-14 שטור BN מתכנס בסתירה למסקנה 2 שקיבלנו, שהוא כן מתבדר. בסדר, הנחה לא נכונה, ולכן מסקנה הטור הנתון מתכנס בתנאי ארוך, אבל לא קשה. שוב, בדקנו שהוא מתכנס. הנה זה. ראינו שלא יכול להיות שהוא מתכנס בהחלט, הגענו לסתירה כשהנחנו את זה, לכן הוא מתכנס בתנאי. טוב, שתיים. תהי, סדרה AN מוגדרת באינדוקציה. בדרך כזו. A1 זה פאי חלקי 3, ו-AN ועוד 1 זה סינוס של AN. ואני רוצה להוכיח שטור מינוס 1 בחזקת N AN מתכנס. טוב, תסתכלו, הצורה של טור זה כמו טור לייבניץ, זה עדיין לא אומר שהוא כזה, כי אני לא יודע מה עם AN, אבל קל מאוד לבדוק, בכוונה לקחתי פה תרגיל פשוט, מיחידה 2, סדרה הזאת היא מונוטונית וחסומה, מונוטונית, חסומה סליחה מלרעה על די 0, לכן חיובית, אז קודם נטפל בסדרה, וגם פה אני לא רוצה לכתוב הסברים מפורטים, אני ארשום רק ככה. אחת. נוכיח באינדוקציה כי AN חיובית לכל AN, בסדר, זה מספיק. בוא נרשום משהו יותר כללי מזה, אפשר, לכל, בכל זאת. יותר פשוט, אתם תראו עכשיו למה. AN בין 0 ל-1 לכל N מ-2. קודם A2 זה סינוס של פאי חלקי 3, תבדקו, A1 היה פאי חלקי 3, זה 2 זה סינוס פאי חלקי 3, שזה שורש שלישי חלקי 2, שורש מ-3 חלקי 2, וזה כמובן שייך לקטע 0-1, ואז אם AN בין 0 ל-1, גם AN ועוד 1, שזה סינוס AN שייך ל-0-1. ברור. סיים. 2. AN ועוד 1, שהוא סינוס AN, הוא כמובן קטן מ-AN, כי זה אנחנו יודעים מאינפי 1. סינוס x קטן מ-x לכל x חיובי. בסדר? סדרה מונוטונית יורדת מ-2, סדרה חסומה מ-1, אז נרשום מ-1-2, לפי משפט 7-22, AN מתכנסת, נסמן את גבול שלה ב-x ונעבור לגבול בביטוי הנסיגה. אני לא מסביר פה את הפרטים, אני רק רושם כי זה חזרה לתרגיל פשוט מיחידה 2. אז נקבל x שווה לסינוס x, כי הנה זה נוסחת הנסיגה, AN ועוד 1 זה סינוס AN, נעבור לגבול, כאשר AN שואפת ל-X, נקבל X שווה לסינוס X, ומכך
x 0, למה אני חייב להסביר למה אין פתרון נוסף? כי שוב אינפי 1, סינוס x בערך מוחלט, גדול מ-x בערך מוחלט, לכל x שונה מ-0. זה דרך אחרת לרשום אותו, אי שוויון סינוס x גדול מ-x ל-x חיובי. לא דרך אחרת, אבל אי שוויון מאותו סוג. בסדר, שימו לב, 99% של כל מה שהיינו צריכים לעשות פה זה עבודה מיחידה 2. מה נשאר לנו? רק להגיד an שואפת ל-0 חיובית יורדת, ולכן לפי מבחן לייבניץ הטור הנתון שהוא היה, סליחה זה פה, מינוס 1 בחזקת n כפול an. מינוס 1 בחזקת n כפול an מתכנס. לא נדון בשאלה האם הוא מתכנס בהחלט, זה מעניין, אבל לא שלנו. אני יכול להגיד שבכלל זה מאוד מעניין לטפל בביטויים מסוג הזה, ולהגיע למסקנה איך ביטויים האלה מתנהגים מבחינה של ביטוי חזקה. כמעט תמיד זה אפשרי. פה אתם מוזמנים לעשות כזו תרגיל אתגרי, לבדוק בעזרת שטולץ ומקלורן, מוזר לא, אבל כן ככה, שהביטוי הזה הוא מתנהג בערך כמו שורש 3 חלקי n. מעניין, אבל אני לא אספר על זה עכשיו. אוקיי. מתנהג בערך, זה אומר שהיחס שואף ל-1. ולכן טור לא מתכנס בהחלט כמובן. אבל שוב אמרתי, זה לא עבודה שלנו. שלנו, אחרון ופשוט, הוא תרגיל כזה. ידוע שטור AN מתכנס. האם נובע מכך שטור AN בריבוע מתכנס? אתם אולי זוכרים תרגיל דומה שעשינו בנושא טורים חיובים. שם בדקנו שאם טור חיובי מתכנס, אז טור של ריבועים גם מתכנס. אבל פה לא נתון שטור חיובי. ולכן לא קשה להביא דוגמה נגדית. התשובה לא, ומספיק לקחת כמובן טור, לא טור, לא. AN אני רוצה לרשום. מינוס 1 בחזקת N חלקי שורש N. אין צורך להסביר שלפי מבחן לייבניץ הטור מתכנס, אבל טור בריבוע, זה טור של 1 חלקי n, מתבדר. שימו לב שאם היה נתון ש-AN מתכנס בהחלט, אז היינו מקבלים ש-AN בריבוע הוא כמובן לא שלילי, והוא קטן שווה מ-AN ממקום מסוים, כי איבר כללי שואף ל-0, מ-N מסוים, שוב, כי איבר כללי שואף ל-0, ולכן AN בריבוע היה מתכנס. למה אני מדגיש את זה? כדי להדגיש מה ההבדל בין טורים מתכנסים בהחלט וטורים מתכנסים בתנאי. טוב, אתם יכולים להגיד פה הכל זה רק משחק של סימן. בטח אם הוא היה מינוס 1 בחזקת N, אז מצד אחד לייבניץ, מצד שני בריבוע מקבלים טור חיובי. זה לא משחק של סימן, כי אפשר לבדוק, לא נעשה את זה עכשיו. גם תרגיל אתגרי מעניין, אגב, שאם אתם רוצים לבדוק, אני אכתוב את זה ככה, ניתן לבנות דוגמה של AN מתכנס כך
שטור של חזקות 3 מתבדר. פה כבר אי אפשר לדבר על משחק עם סימנים. סימן של N, סימן של N בשלישית זה אותו סימן. זה יותר קשה, אבל זה בהחלט אפשרי להביא דוגמה מסוג זה. ואז שאלה טבעית. מה הסיבה להתכנסות של טורים שמתכנסים בתנאי וטורים שמתכנסים בהחלט? רואים שיש להם סיבות שונות לגמרי להתכנסות. טור שמתכנס בהחלט, מתכנס אם AN שואפת ל-0 מספיק מהר. מספיק מהר הוא מתכנס, לא מספיק מהר הוא לא מתכנס. אבל לא ככה טור שמתכנס בתנאי. הנה, AN בשלישית שואפת ל-0 יותר מהר מ-AN. אבל זה לא עוזר. אז לכן, דבר הבא בתור זה להבין מה ההבדל משמעותית, לא מבחינה טכנית, מבחינה אידיאולוגית הייתי אומר, בין טורים מתכנסים בהחלט, טורים מתכנסים בתנאי. אני ארשום רק כותרת, כי אין לנו בעצם שום דבר חוץ ממשהו פשוט וקטן. תוצאות תיאורטיות על טבע של טורים מתכנסים בהחלט ושל טורים מתכנסים בתנאי. יש כמה תוצאות כאלה בספר. זה משפטים מ-10.24 ל-10.27 וגם שאלה 6 בשאלות להערכה עצמית. שאלה 6 בעמוד 52. מילה אחת על זה. מהתוצאות האלה נובע שטור מתכנס בהחלט מתנהג בצורה מאוד פשוטה. הוא מושלם. וכמו כל דבר מושלם הוא לא כזה מעניין. אפשר להחליף שם סדר איברים, אפשר לשים סוגריים, אפשר לעשות הכל. טור יתכנס ולאותו סכום. ולא ככה טור מתכנס בתנאי. הוא הרבה יותר מעניין, והדבר המעניין ביותר שאתם רואים פה זה משפט רימן, 27. תנסו להוכיח אותו, זה מאוד פשוט, הרעיון של הוכחה הוא פשוט. לקחת, הרעיון מתבסס על כך שיש לי אין סוף איברים חיוביים, כלומר איברים חיוביים שנותנים סכום אינסופי, ואיברים שלילים שנותנים סכום אינסופי, כי זה טבע של טור מתכנס בתנאי. זה נובע ממשפטים הקודמים. אז אם יש לי אינסוף חיובי ואינסוף שלילי, אני תמיד יכול לקחת איברים חיוביים ולהתקדם לאותו מקום שאני רוצה. ברגע שהגעתי למקום המבוקש, אני יכול לקחת איברים שלילים ולהגיע לאותו מקום שאני רוצה. ברגע שהגעתי שוב לחזור לחיובים, להתחיל עם אותו מקום שעצרתי וכך הלאה. תראו שכך אני יכול להגיע באמת לכל מקום על הציר הממשי. בסופו של דבר, סכום סדרת הסכומים חלקים יכולה לשאוף לכל מקום שבא לי, ויכולה לא לשאוף בכלל לשום מקום. וזה בעצם הוכחת המשפט. מה אפשר ללמוד ממנה? דבר אחד, הוכחה של משפט קיום בדרך בנייה. זה דבר מאוד נדיר. משפט הקיום, קיים טור שמתקבל מהחלפת סימנים של טור הנתון, כך שהוא מתכנס לכל מה שבא לנו. אנחנו באמת בונים אותו, ולא סתם אומרים שהוא קיים, מוכיחים שהוא קיים. דבר שני, זה דרך די מעניינת לבנות בעזרת סדרה שאיברים שלה יוצרים טור מתכנס בתנאי, לבנות בעזרתה כל הציר הממשי. משתמשים באיברי הטור כמו קוביות, מחלפים סדר ומגיעים לכל מספר ממשי שבא לנו. אתם מכירים אולי, לפחות ככה, בערך, כמה דרכים להגיע לבנות מרחב של מספרים ממשיים. זו אחת מהדרכים המעניינות ביותר. ועוד דבר אחד, המשפט הזה מצביע על הבדל מאוד משמעותי בין טורים מתכנסים בהחלט לטורים מתכנסים בתנאי. טור מתכנס בהחלט, כמו שאמרתי, מתכנס כי האיברים שלו מספיק קטנים. טור שמתכנס בתנאי מתכנס בגלל קיזוז מוצלח של האיברים שלו. משנים קיזוז מאותם איברים, מקבלים טור שכבר לא מתכנס, הוא מתכנס למקום אחר. זהו, חיים לעצור פה. בעצם זה רק התחלה של נושא טורים. כי כל מה שאנחנו יודעים עד עכשיו זה רק לסדר החדר הזה של טורים. כלומר, יש לי 3 מדפים, מדף של טורים מתכנסים בהחלט, של טורים מתכנסים בתנאי, של טורים מתבדרים, ואני יודע
לשים כל טור למדף שלו. בטח לא רק בגלל זה בונים חדרים ובניינים, אחרי שמסדרים את החדר צריך להתחיל לעבוד בה, מתחילים, אבל אנחנו מסיימים ברגע זה את הנושא שלנו. כמובן אתם מוזמנים להמשיך את המסע המרתק הזה לעולם של טורים, אבל כבר לא במסגרת הקורס הזה. להתראות בפעם הבאה.